תשמעו שאלה מעניינת, ותעקבו אחריי. רחל גנבה את הטרפים אשר לאביה. הזוהר הקדוש אומר שהיא נענשה על כך שהיא ציירה את אבא שלה. שמעתם? רחל ציירה את לבן. מה? מה עזמו שיצטער שיחלק? זה מגיע, לא מגיע לו להצטער. זה מגיע לו להתמקמק עד שימות. מה יצטער? זה מה עשה לי יעקב אבינו? תראו כמה קדוש ברוך הוא פחד אימים. אין ויתורים. זה לא משנה. זה אבא שלך? הוא יצטער? לקחת לו את הטרפים? זה בעיה. שואלים כולם. מה הולך כאן? למה? מה זה איפה ואיפה? אז מה אם רחל גנבה את הטרפים של אבא שלה? היא רוצה שהוא לא יעבוד עבודה זרה. תגידו לי, יעקב אבינו, אברהם אבינו לא שבר לאבא שלו את כל הפסלים? לא כמה טרפים, שבר לו את כל החנות. ומה אנחנו אומרים? אברהם אבינו, אללה, שבר, איזה כל הכבוד. חבל שהוא לא שבר גם את אבא שלו בדרך. לא! אף אחד לא אומר שהוא לא עשה בסדר. כולם אומרים בסדר. מה ההבדל? מה ההבדל? מה ההבדל? מה ההבדל? הרבה תירוצים נאמרו על זה, אחד התירוצים אומרים, שמה אברהם אבינו זה לא דומה, כי אברהם אבינו היה, בא לפרסם את הקדוש ברוך הוא בעולם, אז הוא היה צריך להתווכח עם עובדי האלילים, אז היה דרך להוכיח להם, איך הוא יפתח בדיבור עם אבא שלו, אבא שלו הרי אמר לו, למה שמרת את הפסלים? אז הוא אומר, זה לא אני, מי זה? זה הפסל הגדול. הפסל הגדול, מה קרה? הבאתי להם אוכל, ווואלה, כולם קפצו, אז הוא אמר, אתם לא מתביישים, אני פה הכי גדול, לקח את המקל, תורה ביד שלו, פירק את כולם. אתה אבא שלו מסתכל עליו, אתה מסתכל עליו, תגיד לי מה, לקחת איזה חומר טוב היום, מה העניינים איתך? זה פסל! מה זאת אומרת פסל אבא? פסל לא זז! פסל לא יכול לעשות כלום! מה חייס, מה קטע? אתה מוכר לכולם פסלים, אבל הם שוכרים להושיע אותם, ואתה אומר שהוא לא יכול לזוז? איך יכול להיות? הופה, כאן זה עצוב. בעלת רחל, מה את גונת לה את הטרפים? אם תשברי לו את הטרפים, תקחי אותם, הוא לא יכול להשיג אחרי? סתם ציירת אותו, אין בזה שום טעם שום ריח. מה את עושה בזה? שאני אקח לאבא שלו את האייפון, שובר לו אותו. מה עשית? אבא שלך יצטער, עשית עבירה. הוא ילך קנה חדש. אין בזה שום דבר. אבל תירוץ אחר יש. מביא לה לרעיון. רבותיי, יעקב אבינו, אברהם אבינו, כל מה שעשה, זה היה ישירות מהבורא יתברך. אין מישהו בעולם. הוא והבורא. אבותיי, אבל רחל, שעשתה מה שעשתה, הלו, זה יפה מאוד שאת רוצה לגמול את אבא שלך מעבודה זרה, זה מצוין. אבל יש את יעקב אבינו, גדול הדור, לשאול אותו אם זה נכון לעשות או לא נכון לעשות. ויעקב לא ידע כי רחל גנבתה. למה לא התייעץ איתו? למה לקחת את החוק לידיים בלי להתייעץ עם גדול דור? למה? פה זה נפילה. אבותיי, האחים הקדושים, יפה מאוד מה שאתם חושבים, ומשתפים שכינה, הכל בסדר. שאלתם את אבא יעקב, התייעצתם עם גדול הדור, עם האבא הגדול, או שעשיתם את זה מהראש שלכם? מהראש? יש כאן חיסרון גדול. רבותיי, אנחנו חייבים ללמוד כלל. אני לא עושה מה שאני חושב, מה שנראה לי נכון, כי תדע לך ידידי, מהפזיזות אוכלים רק צרות. אל תחליט לבד, ואל תהיה חכם בעיני עצמך אף פעם. תמיד צריך ותשועה ברוב יועץ. בוא נתייעץ, בוא נראה אם זה נכון, אולי אני חושב לא נכון, אולי אני לא מביט דברים נכון. וגם כשאתה מציג את הדברים לפני מישהו, תציג אותם נכון. אל תציג את הצד שלך כדי שירצו להגיד כמו שאתה אומר. תציג את כל התמונה.